בפרק הקודם דיברנו על איך כיפת השמיים שלנו זזה, ואיך המיקום שלנו משפיע, ביותר מדרך אחת, על איך שנראית השמיים. אבל זה עובד גם הפוך, לפי מיקום הכוכבים בשמיים, אפשר להסיק מה המיקום שלנו על כדור הארץ. בעבר, הרבה לפני המצאת הווייז, נעזרו בכוכבי הלילה כדי לנווט. כאן, בחצי הכדור הצפוני, אפשר למשל לזהות איפה כיוון צפון, אם נצליח לאתר בשמיים את כוכב הצפון, אותו נכיר בפרק הזה. נתחיל בניפוץ מיתוס. כוכב הצפון, או בשמו הרשמי פולאריס, הוא ממש לא הכוכב הכי בהיר בשמיים. יש כמעט 50 כוכבים שבהירים יותר ממנו. מה שכן, לא סתם קוראים לו כוכב הצפון. הוא באמת בצפון. כמו שראינו בפרק הקודם, ככל שכוכב קרוב יותר לאחד הכתבים השמימיים, ככה הוא זז פחות במהלך הלילה. פולאריס כל כך קרוב לקוטב השמימי הצפוני, שהוא נראה כמעט סטטי לחלוטין במהלך הלילה. בזמן שכל שאר הכוכבים חגים מסביבו, נגד כיוון השעון. למעשה, פולאריס לא נמצא בדיוק בקוטב השמימי הצפוני. זה אומר שגם הוא זז, אבל ממש ממש לאט. כדי לראות את זה, צריך פשוט לראות את מסלולי הכוכבים. בצילום הזה, שצולם במשך בערך שלוש שעות, אפשר לראות די בבירור שגם פולאריס זז במסלול משלו. אבל בכל זאת, כוכב הצפון הוא עדיין אינדיקציה די נאמנה לאיפה שהקוטב השמימי הצפוני נמצא. זה אומר שאם אנחנו מוצאים את כוכב הצפון בשמיים, אנחנו יודעים איפה כיוון צפון. ישר מתחתיו. אבל לפני שאנחנו לומדים איך למצוא אותו, בואו נדבר קודם על איך אנחנו בכלל מוצאים דברים בשמיים. לאורך ההיסטוריה האנושית, בני אדם ממגוון תרבויות שונות הסתכלו על השמיים בלילה, בין כוכב לכוכב הם חיברו קווים דמיוניים, ודמיינו שהצורות שהם ראו מייצגות כל מיני דברים. כך נוצרו קבוצות הכוכבים. אבל אל תיתנו לזה להטעות אתכם. ברוב המקרים יהיה קשה מאוד לראות בקבוצות הכוכבים את הדימויים שהן אמורות לייצג, אם אתם לא יודעים מה הם מראש. רוב הקבוצות המוכרות כיום הומצאו בתקופת האלף הראשון לפני הספירה על ידי היוונים העתיקים, על אף שאת חלקן הם כנראה ירשו מהבבלים שקדמו להם. היוונים ראו בכוכבים כל מיני דמויות מיתולוגיות. בכוכבים האלה הם ראו את הצורה הזאת, שנראתה להם כמו הצייד אוריון מחזיק אלה. הכוכבים האלה יצרו את הצורה הזאת, שנראתה להם כמו המלכה כסיופאה יושבת על כיסא המלכות. הכוכבים האלה יצרו צורה כזאת, שנראתה להם כמו הגיבור פרסאוס אוחז בראש של מדוזה, ואת הכוכבים האלה הם חיברו ככה, וזה נראה להם כמו בן הכלאיים קנטאור מחזיק בחץ וקשת. הם דמיינו בשמיים גם כל מיני חיות. הכוכבים האלה יוצרים צורה של ברבור, אלה יוצרים צורה של דולפין, זה נראה להם כמו כלב גדול, והכוכבים האלה יוצרים צורה שדומה לעקרב מאוחר יותר, במאה ה-15, מגלי ארצות אירופאים שכל חייהם חיו בחצי הכדור הצפוני, מצאו את עצמם לראשונה בחצי הכדור הדרומי. מתחת לשמיים שונים ממה שהכירו. בתור התחלה, לא ניתן היה לראות בשמיים חלק נכבד מקבוצות הכוכבים הצפוניות שהכירו. ובנוסף, חלק מהקבוצות שהכירו הופיעו בשמיים הפוכות לגמרי. נוסף על כל אלה, התגלו בפניהם אזורים חדשים בשמיים הדרומיים, שלא היו מוכרים לאירופאים. ולא היו משויכים לאף קבוצת כוכבים קיימת עד אז. אז, במעין קולוניזציה שמימית, הומצאו לראשונה קבוצות כוכבים, שניתן לראות בשמיים רק מחצי כדור הארץ הדרומי. רובן מתארות חיות מיוחדות למיניהן, כמו למשל טוקאן, טווס וזיקית. סליחה שאני מפריעה, אבל בלי איורים זה ממש לא נראה כמו טוקאן, טווס או זיקית. כן, לא היה להם מזל, יש מעט מאוד כוכבים בולטים באזורים הדרומיים החדשים של כיפת השמיים. ורובם לא ממש יוצרים צורות שנראות כמו משהו בצורה מובהקת. בגלל זה, הדמיון בין הדימויים של הקבוצות החדשות שהמציאו, לבין איך שהכוכבים נראים בפועל, הוא אפילו יותר קלוש מהקבוצות של היוונים. ואם כבר מדברים על קבוצות כוכבים מונפצות? מאוחר יותר, במאה ה-18, הומצאו קבוצות הכוכבים הכי חדשות. על ידי האסטרונום הצרפתי לקאי, שערך את התצפיות שלו מכיף התקווה הטובה שבדרום אפריקה. הוא צפה משם בשמיים הדרומיים. ומצא בהם 14 אזורים לא מנוצלים, שאולי לא פלא שלא היו משויכים לשום קבוצת כוכבים עד זמנו. הקבוצות שהוא המציא תפסו בעיקר אזורים חשוכים של השמיים, שלא כוללים אף כוכב בהיר. לקאי בהחלט לקח חופש אומנותי בהמצאת הקבוצות החדשות שלו, שאף אחת מהן לא באמת נראית כמו הדימוי שלה. הוא בחר לעגן בשמיים את הפיתוחים הטכנולוגיים הכי מדהימים של האנושות בתקופתו, אבל לא כולם התיישנו טוב מאז. ככה קיבלנו קבוצות כוכבים כמו טלסקופ, שעון מטוטלת, משאבת אוויר, או דברים ממש ספציפיים כמו קבוצת הכוכבים על שם רשת השנתות שהיו מלבישים פעם על עליינית הטלסקופ כדי למדוד בעזרתם מרחקים בין כוכבים. או בקיצור, רשת. רגע, הכוכבים שבכל קבוצת כוכבים באמת קרובים אחד לשני בחלל? לא בהכרח. במציאות קבוצת כוכבים בדרך כלל מורכבת מכוכבים שאין באמת שום קשר ביניהם מלבד העובדה שהם נראים לנו קרובים זה לזה בשמיים, מנקודת המבט שלנו. השמיים נראים לנו שטוחים, ואנחנו לא רואים את המרחקים העצומים שמפרידים בין כוכב לכוכב. אם למשל היינו חיים על כוכב לכת שלא מקיף את השמש שלנו, אלא מקיף כוכב אחר, בגלקסיה שלנו או בכלל, מפת השמיים שלנו, ואיתה קבוצות הכוכבים שלנו, היו נראות אחרת לגמרי. אז אם אין קשר אמיתי בין הכוכבים שנמצאים ביחד באותה הקבוצה, למה חשוב שנכיר קבוצות כוכבים? לא ממש אכפת לנו שהכוכבים שמרכיבים כל קבוצה לא בהכרח קרובים זה לזה במרחב. קבוצות כוכבים בפועל הן מה שעוזר לנו להתמצא ברחבי מפת השמיים. ולא רק בעזרת הצורות שהן יוצרות, אלא גם להתמצא באזורים בשמיים שבהם אין שום כוכב בהיר. לפי ההגדרה המודרנית שקבע האיגוד האסטרונומי הבינלאומי, מפת השמיים מחולקת ל-88 קבוצות כוכבים רשמיות, שתחומות ב-88 אזורים מוגדרים בשמיים. אם נקביל את זה למפת העולם, קבוצת כוכבים היא קצת כמו מדינה, אזור מסוים שתחום בגבולות משלו. אבל בשונה ממפת העולם, כל אזור בשמיים שייך לקבוצת כוכבים כלשהי. כך לכל כוכב או אובייקט בשמיים יש כתובת שבה ניתן למצוא אותו. אם אנחנו רוצים למצוא מיקום של אובייקט מסוים במפת השמיים, אנחנו בדרך כלל נתחיל בלחפש את קבוצת הכוכבים שהוא נמצא בתחומה, ונמשיך משם. אוקיי, אז כוכב הצפון. באיזה קבוצת כוכבים הוא נמצא? כוכב הצפון נמצא בקבוצת הכוכבים הדובה הקטנה, שנראית ככה דובה קטנה עם זנב ארוך. שבעת הכוכבים הבולטים של הקבוצה יוצרים את הצורה הזאת, שמכונה גם העגלה הקטנה. אני אוהבת לדמיין אותה בתור עגלה של סופר, עם ידית מאוד ארוכה, כשכוכב הצפון הוא איפה שמכניסים חמישה שקלים. אוקיי, והעגלה הקטנה יכולה לעזור לנו למצוא את כוכב הצפון? לא ממש. פולאריס הוא הכוכב הכי בהיר בקבוצה הזאת. זה אומר ששאר הכוכבים בה הם יחסית חברים ורק שניים מהם אפשר בכלל לראות מתוך העיר, אז הקבוצה עצמה לא ממש עוזרת לנו למצוא אותו. לכן, כדי לאתר בקלות את כוכב הצפון בשמיים, נעזר באחות הגדולה של העגלה הקטנה, העגלה הגדולה. חוץ מההבדל בגדלים שלהן, העגלה הגדולה שונה מהעגלה הקטנה, בכך שקצה הידית שלה מתעקם כלפי מטה. העגלה הגדולה היא לא קבוצת כוכבים בתור עצמה, אלא היא משהו שנקרא אסטריזם. אסטריזם הוא צורה בולטת שקל לזהות בכוכבים, בלי להיות אחת מ-88 קבוצות הכוכבים הרשמיות. לפעמים אסטריזם הוא חלק מקבוצת כוכבים, כמו במקרה של העגלה הגדולה. היא מורכבת משבעה כוכבים מאוד בהירים ובולטים, אפילו משמי העיר, והיא חלק מקבוצת הכוכבים הדובה הגדולה, שנראית ככה. אפשר להגיד שהעגלה הגדולה היא בעצם הזנב והישבן של הדובה הגדולה. אם נפנה בערך לכיוון צפון ונזהה את שבעת הכוכבים של העגלה הגדולה בשמיים, נוכל בעזרתה למצוא את כוכב הצפון די בקלות. אם נמתח קו דמיוני בין שני הכוכבים שבקדמת העגלה ונעשה את אותו המרחק חמש פעמים לכיוון הזה, הכיוון שממנו מכניסים את המצרכים לעגלה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, נגיע לכוכב הצפון. אין ספק שזאת השיטה הכי טובה למצוא בקלות את כוכב הצפון. הבעיה היא שלא תמיד נוכל להיעזר בעגלה הגדולה. לפעמים בכלל לא נוכל לראות אותה. כמו שאמרנו בפרק הקודם, בכל עונה בשנה כדור הארץ פונה כלפי חלק אחר של השמיים, ולכן נהוג לחלק את מפת השמיים והכוכבים הבולטים שבה לפי ארבע עונות. בעונת החורף, בערך בין ספטמבר למרץ, אם נחפש את העגלה הגדולה בשעות הערב, היא תהיה נמוכה מדי בשמיים, ולא נוכל לראות אותה. למזלנו, במקומה נוכל להיעזר בקבוצת כוכבים, שנמצאת ממש באותו המרחק, בכיוון השני של כוכב הצפון, קבוצת הכוכבים כסיופיה. את קסיופיה מזהים לפי חמשת הכוכבים הבהירים שלה, שיוצרים את האות W, או את הסמל של מקדונלדס, תלוי מאיזה כיוון מסתכלים עליה. מכיוון שגם העגלה הגדולה וגם קסיופיה נמצאות יחסית קרוב לכוכב הצפון, תמיד נוכל לראות לפחות אחת מהן בשמיים. בערבי החורף, כשנפנה בערך לכיוון צפון ונזהה את קסיופיה בשמיים, נוכל לצייר קו דמיוני בין שני הכוכבים הקיצוניים שלה, כך שיהווה בסיס לשני המשולשים. מקצה המשולש הנמוך יותר נוריד ענך. באורך בערך 1.5 מאורך הבסיס שציירנו, עד שנגיע לכוכב הצפון. אני מודה, זו דרך פחות טובה, אבל בחורף זה מה שיש לנו. אוקיי, הבנתי איך למצוא את כוכב הצפון עם העגלה הגדולה או עם כסיופיה. אבל איך מלכתחילה מוצאים אותן בשמיים? איך אני יודעת לאיזה כיוון להסתכל בכלל? התשובה הקצרה היא להכיר יותר קבוצות כוכבים. ככל שנדע לזהות יותר קבוצות ונכיר את המיקום שלהן יחסית לקבוצות אחרות, כך יהיה לנו יותר קל לכוון את עצמנו לכיוון שאנחנו מחפשים. אם אנחנו רוצים למצוא את כיוון צפון, כדאי להתחיל בלהכיר עוד שתי קבוצות כוכבים חשובות. בחורף ובאביב, קבוצת הכוכבים שתעזור לנו למצוא את הצפון, היא קבוצת כוכבים שבולטת מאוד בשמיים, ויש לה צורה ייחודית שאי אפשר לבלבל עם אף קבוצה אחרת. לקבוצה הזאת קוראים אוריון, ויש לה גם שם עברי, כסיל, שאפילו מופיע כמה פעמים בתנ״ך. במיתולוגיה היוונית, אוריון היה צייד, ולכן קבוצת הכוכבים הזאת נראית כמו דמות של לוחם. מזהים אותה קודם כל בעזרת שלושת הכוכבים הבעירים האלה, שמסודרים בקו אחד. השלישייה הזאת מסמנת את החגורה של אוריון. מעל החגורה נמצאים שני הכוכבים שמסמנים את הכתפיים שלו, ומתחתיה שני הכוכבים שמסמנים את הרגליים. בין החגורה לרגליים יש עוד שלישיית כוכבים ידועה, שמסמנת את החרב של אוריון. היא פחות בהירה מהחגורה, אבל בדרך כלל עדיין אפשר לראות אותה, אפילו מהעיר, אם יודעים איפה לחפש. החגורה והחרב חשובות לנו, כי אפשר לבנות בעזרתן את חץ הצפון, שהוא אסטריזם שמוכר למי שלמד ניווט בעזרת כוכבים. חץ הצפון שימושי לניווט, כי בקירוף די טוב הוא מצביע לכיוון הצפון. אמנם לא בדיוק לכוכב הצפון עצמו, אבל הוא נותן מושג לא רע לאיזה כיוון להסתכל כדי לחפש את כוכב הצפון. אממה, להיעזר בחץ הצפון יכול להיות טריקי. הוא נמצא בדיוק מתחת לקו המשווה השמימי, שזה אומר שהוא זז הרבה. ויכול להיות בהרבה מקומות שונים בשמיים. אבל לשמיים יש חוקיות, ואם נדע מתי אנחנו צופים, החודש בשנה ושעת התצפית שלנו, נוכל לדעת איפה לחפש את חץ הצפון, ואיך לעקוב אחריו בהתאם. למשל, בחודש ינואר, אם נצפה בשמיים כשעה אחרי שקיעת השמש, החץ יופיע בכיוון מזרח-דרום-מזרח. -מזרח. הוא נמצא קרוב לאופק והוא מצביע שמאלה. זה אומר שאם נרצה למצוא את כיוון הצפון בזמן הזה, נצטרך לחפש את חץ הצפון נמוך בשמיים. אם נראה את חץ הצפון מצביע שמאלה, נצטרך להסתובב קצת יותר מ-90 מעלות שמאלה כדי לפנות צפונה, שם נוכל לראות את קסיופיה הגבוהה בשמיים בצורת M, ואיתה נוכל למצוא את כוכב הצפון. ככל שנצפה בשמיים בשעה מאוחרת יותר, או בחודש מאוחר יותר, מצב השמיים יהיה יותר שונה. וככל שחץ הצפון יופיע גבוה יותר בשמיים, כך נצטרך להסתובב יותר כדי למצוא את הצפון. למשל, בחודש מרץ, כשעה אחרי שקיעת השמש, או בחודש ינואר, כחמש שעות אחרי השקיעה, חץ הצפון מופיע בשיא הגובה שלו, 60 מעלות מעל כיוון דרום, והוא מצביע למעלה. זה אומר שאם אנחנו נרצה למצוא את הצפון בזמן הזה, נחפש את חץ הצפון גבוה מאוד בשמיים. אם אנחנו רואים את חץ הצפון מהונח לאופק, זה אומר שנצטרך להסתובב 180 מעלות לכיוון השני כדי לפנות צפונה, שם נוכל לראות את קסיופיה בצד שמאל ואת העגלה הגדולה מצד ימין, משני צידי כוכב הצפון, ולהיעזר בהן כדי למצוא אותו. לצערנו, אפשר להיעזר בחצא צפון רק עד תחילת חודש מאי. בתחילת מאי, אחרי שקיעת השמש, חצא צפון מופיע נמוך בשמיים בכיוון מערב. הוא מצביע ימינה, ואין הרבה זמן להיעזר בו כי הוא שוקע מאוד מוקדם. אם אנחנו רואים את חצא צפון מצביע ימינה, נדע להסתובב 90 מעלות ימינה לכיוון הצפון, נסתכל למעלה כדי למצוא את העגלה הגדולה ההפוכה, ואיתה נמצא את כוכב הצפון. ואחרי מאי, איך נוכל לדעת איפה הצפון בקיץ? בעונת הקיץ יש פחות כוכבים בהירים שאפשר להסתמך עליהם. אבל לנווטים בארץ יש אסטריזם שיכול לעזור, והוא נמצא בקבוצת הכוכבים עקרב. אותו עקרב מגלגל המזלות. מזהים אותו קודם כל על ידי הכוכב הכי בהיר בקבוצה, כוכב אדום ובולט שנקרא אנטארס. מאנטארס נמתח זנב ארוך ומפותל, עם עוקץ בקצה, שהופך את הקרב לאחת מקבוצות הכוכבים שהכי נראית כמו מה שהיא אמורה לתאר. בצד השני של אנטארס נמצאת שלישיית הכוכבים הזאת, שמסמנת את הצוותות של הקרב. אם נעריך את הקווים שמסמנים אותם, נוכל לראות את האסטריזם שמכונה ג' הדרום. הוא לא בולט כמו חץ הצפון, אבל בקיץ זה מה שיש לנו. בעיניי, יותר קל למצוא את הזנב המפותל של הקרב מאשר את ג' הדרום עצמה, שנמצאת בראש הקרב, וגם ככה היא לא ממש מצביעה לנו על שום דבר. בכל מקרה, אם אתם רוצים למצוא את הצפון ומזהים את ג' הדרום או את הקרב בשמיים, אתם יכולים בוודאות להסיק מזה שאתם פונים לכיוון הלא נכון. היתרון של ג' הדרום זה שהיא יותר צפויה מחץ הצפון. הקרב זורח בדרום מזרח ושוקע בדרום מערב, כך שג' הדרום תמיד תהיה בערך בדרום, ואם נרצה למצוא בעזרתה את כוכב הצפון, נצטרך פשוט להסתובב לכיוון השני, ולחפש את העגלה הגדולה או את קסיופאה קצת כמו שהעגלה הגדולה וקסיופאה נמצאות בכיוונים מנוגדים מכוכב הצפון, אוריון והקרב נמצאים בשני קצוות מנוגדים של כיפת השמיים. ויש אפילו סיפור מיתולוגי שמנסה להסביר את הסיבה לכך. אבל הקרב נמצא דרומית לקו המשווה השמימי, ולכן נמצא פחות זמן בשמיים שלנו מאוריון. בזמן שאוריון שוקע, הקרב זורח, אבל אחרי שהקרב שוקע כולו, יש פרק זמן מסוים שבו אף אחת מהקבוצות לא נמצאת בשמיים עד שאוריון זורח. לסיכום, כדי שתוכלו לדעת מתי ואיך למצוא את כוכב הצפון, הכנתי את הטבלה השימושית הזאת, שתוכלו לשמור לעצמכם ולהיעזר בה מתי שתרצו. הלינק לקובץ להורדה נמצא בתיאור הסרטון. טוב, התאפקתי עד עכשיו, אבל אני לא יכולה יותר. אם כבר הזכרת את הדרום, אני חייבת לשאול, מה עם הדרום? יש כוכב הדרום? צר לי לבשר לך את זה, אבל לא ממש. לא כמו פולאריס בכל אופן. בסמוך לקוטב השמימי הדרומי אין שום כוכב בהיר. הכוכב שידוע בכינויו כוכב הדרום, סיגמה אוקטנטיס, הוא כל כך עיוור שקשה מאוד למצוא אותו או להסתמך עליו. בגלל זה לאנשים שחיים בחצי כדור הארץ הדרומי, יש דרכים יצירתיות משלהם למצוא את הנקודה הדרומית של השמיים. רוב הדרכים מערבות את קבוצת הכוכבים הזאת, שנקראת צלב הדרום. מישראל לא ממש רואים אותה, אבל יכול להיות שהיא נראית לכם מוכרת כי היא מופיעה בדגלים של כמה מדינות שנמצאות בחצי הכדור הדרומי. כמו למשל אוסטרליה וברזיל. טוב, אז זה היה בקצרה, או לא ממש בקצרה, הסיפור של כוכב הצפון פולאריס. אם אתם רוצים להתאמן על לזהות בעצמכם את קבוצות הכוכבים שהזכרתי בפרק הזה, הכנתי סרטון תרגול מיוחד שמקושר בתיאור הסרטון ובמסך הסיום. בפרק הבא נלמד להכיר ולזהות את קבוצות הכוכבים שמאפיינות את שמי הקיץ. עד אז תוכלו להשוויץ לחברים שלכם שאתם יודעים למצוא את כוכב הצפון בעצמכם. אני בטוחה שהם יחשבו שזה מאוד מרשים. צפייה נעימה ותודה על הצפייה.